אבל לפני הצחוק, הנה קצת הרבה יופי, בשתי מילים, שלומית מלכה. לגמרי. למרות שהשם הזה נשמע באופן מובהק ישראלי מאוד, הוא כבר איתר לא מעט שערים במגזיני אופנה נחשבים בעולם, בארץ היא עדיין זו שחולקת קמפיין לגולברים, הילד זורר. כן. בינתיים היא קפצה לגיחה קצרה לארץ, והערב תכירו אותה מקרוב, כי היא הולכת להגיע רחוק, אולי אפילו לחלל. מה תרצי לעשות? שתהיי גדולה. המון דברים. כן? אסטרונאוט, סתם. אני מאוד אוהבת חיות, אני מאוד רוצה לעשות משהו שקשור לחיות. אני רוצה גם ללמוד, ללא ספק. עכשיו, מעניין אותי פיזיקה, אבל זה... אני לא יודעת, הלימודים נראה לי נורא אינטנסיביים. מעניין אותי מאוד ללמוד פסיכולוגיה. כבר מהמשפט הראשון אפשר להבין ששלומית מלכה היא לא דוגמנית מהשורה, ולא בגלל שהיא לא יפהפייה מדהימה. אני אף פעם לא היה החלום שלי להיות דוגמנית. אני מאוד אסירת תודה ולוקחת את זה עד הסוף, את ההזדמנות הזאת, אבל מבחינת בן אדם יש לי שאיפות אחרות בשבילי, שאני עדיין רוצה להגשים. ועד שהיא תגשים את השאיפות האחרות, היא מלכה בדוגמנות. אמנם היא עדיין לא שם מוכר בכל בית, אפילו ויקיפדיה בעברית עדיין אין לה, אבל היא כבר נמצאת בצמרת המרוויחות הישראליות בתחום, עם קמפיינים מסביב לגלובוס. האמת שאתמול בלילה חזרתי, צילמתי שער להרפרס בזאר באיסטנבול, שזה יוצא בפברואר. יש ישראלית שעשתה את זה לפנייך? וואי, לא בדקתי, לא יודעת, לא. כן, זה לא משהו שישר עושה, אני יודע שאם אני הייתי מצטיין, הייתי רוצה לראות שאני הראשון שעושה את זה. בגלל זה אתה כתב. קודם כל, נורא נורא אוהבת לטייל. זאת המתנה הכי גדולה שלי מכל המקצוע הזה. אני מאוד אוהבת לטייל ולחקור תרבויות חדשות ואנשים חדשים. אבל דווקא ככל שאני יותר מטיילת, אני יותר מבינה כמה אני אוהבת את הארץ. 6 AM jet lag, that's what it looks like. איך זה להגיע לארץ, לתל אביב הקטנה הזו, ובאמת להצטלם לגולברי? זה הכי כיף. כי זה בבית, כי זה האנשים שלי והאווירה שלי, ואני מרגישה הכי בבית והכי בנוח בעולם. אני מתה על תל אביב. כן? כן. רק לא מזמן שלומית השתחררה מצה"ל, ולמרות שגם בזמן השירות החזיקה באישור מיוחד מהצבא להסתובב בעולם ולעבוד, עכשיו היא ממש בקושי רואה את הבית. האמת שרציתי שבועיים חופש, כי קיצרו לי לשבוע, וכבר... זקנה, יון, עכשיו מרחמים. נשמע לי כמו יוי יוי. לא נורא. אמנם רואים פחות את אימא, אבל לפחות פוגשים חברים חדשים ומפורסמים מהתחום. נכון, עשה נעים דרופינג, אבל יש. הנה, למשל. אני לא אומרת. אני לא נראה לי שיש להם חדשות הבידור. לא רואים טוב. לא, זה לא קשור, זה סתם לא. זה הם אנשים רגילים, כמוני וכמוך, כמו כולם. אני חושבת שברגע שאתה נמצא בעולם הזה ואתה רואה את זה מבפנים, אתה מבין כמה זה כאילו... זה שטויות. כאילו, אני מאוד מעריכה אנשים על הכישרון שלהם ועל העבודה הקשה שלהם, אבל כל הזוהר הזה, זה נורא אבק, זה נורא שטויות. אין בזה משהו ממשי. עם חבר? אין. למה? לא יודעת, כי לא יוצא. האמת שאין לי כל כך זמן. אני נורא נורא עסוקה, אני כל יומיים במדינה אחרת, אני מצלמת שזה מהמם. ואני מאוד נהנת מהחיים שלי, ואם יבוא, אז יבוא. ואת רואה את עצמך עם חבר מחול ולא ישראלי? לא, את האהבה מגיעה בכל מיני צורות. גם קמפיינים מגיעים בכל מיני צורות. אז לפני שהיא הופכת לפיזיקאית או פסיכולוגית או וטרינרית, מה המטרה הבאה של שלומית? הייתי רוצה קמפיין קוסמטיקה, חוזה קוסמטיקה גדול. כן. זה יקרה? כן. כן? בטח שזה יקרה. אם זה לא הייתי חושבת שזה יקרה, לא הייתי עושה את זה.